סין שומרת על מקומות שמדהימים עד כדי כך שרבים מסרבים לקבל שהם קיימים במציאות. מעבר לאתרים המפורסמים שבספרי התיירות, קיים עולם של צוקים מרשימים, אגמים קדושים, מקדשים עתיקים ועמקים שנשכחו, שכל אחד מהם מעורר תחושה של עולם אחר, כאילו נוצרו על ידי ידיים אנושיות, אך הם תוצר של טבע חזק ובלתי מתפשר. נופים אלו, שמקבלים את אור היום דרך קרני שמש שמחפיפות עם צללי עננים, מדגימים פן של סין שעוצב על ידי כוחות טבע, היסטוריה עשירה ומאות שמסתוריות שלא נחשפו עד היום. היום נזמין אתכם למסע אל ההפלאות המוסתרות ביותר של סין, שם המציאות מתמזגת עם פנטזיה, והדמיון מקבל תוקף מוחשי. מהרכס ההררי שמכוסה במרקעים של עננים, דרך מדשאות פראיות שעדיין נשארו בלתי נגישות, ועד למערות סודיות שמסתתרות מתחת לפני האדמה, ולצד מבנים טבעיים שמקפיאים נשימה, נחשוף את המקומות שהרבה מהעולם עדיין לא חזה לראות. בכל פינה הצבעים של השמיים מתערבבים עם האדמה, והקולות של הרוח נושאים סודות של דורות עבר. האזורים הללו נחשפים רק למעטים מהחוקרים והמטיילים האמיצים, והם מציגים שילוב של יופי פראי וחשאיות עמוקה שמזמנת את הלב להתרגש. הקפידו לשמור על השקט כשאתם מתקרבים לאלה, שכן האזורים השקטים ביותר הם אלו שמכילים את הרמזים העמוקים ביותר לתעלומות שהאדמה הסינית מחזיקה במשך אלפי שנים. פנג'ינגשן, הממוקמת במחוז גויצ'ו, נחשבת לאחת הערים המסלאיים המרשימים ביותר של סין, ומתבלטת בטופוגרפיה שלה, המורכבת מצורות סלע מרשימות ויער פרימיטיבי צפוף, המשתרע על פני כ-7,600 דונמים. הפסגה הגבוהה ביותר מתנשאת לגובה של כ-2,452 מטר, ומציעה נוף פנורמי של רכסי הרים מתנודדים ומרחבי עננים לבנים נודדים, המתפזרים על קו הצלעות ללא הפסק. האקלים בתת-טרופי הלחוץ של האזור שומר על טמפרטורה ממוצעת של כ-10 מעלות צלזיוס במשך כל השנה. תנאי אידיאלי שמאפשרים קיום של כ-2,000 מינים של צמחים וכ-800 מיני חיות, כולל מינים נדירים כמו קוף האף השחור קצר אף, והציפור הדומה לאיביס של פנג'ינגשן, המכונה במקומי טראפן פנג'ינגשן. האזור זכה בהכרה בינלאומית כאתר ביוספירה של אונסקו, וכן כאתר טבעי עולמי של אונסקו, הודות למערכת האקולוגית השומרת על עצמה, ולמגוון הביולוגי העשיר שהמדענים מתייחסים אליו כמקלט מרכזי של שושלות צמחים קדומות בכל אסיה. מדי שנה, אזור התיירות של פנג'ינגשן מושך מאות אלפי מבקרים מרחבי העולם, המגיעים לשם במטרה להתמודד עם שבילי האבן הכלכליים, לחוות את תחושת ההתרוממות כאשר הם עומדים על קו המפגש בין קרקע לשמיים, ולחזות במראה המתואר לעתים קיים של עננים התלויים מעל האופק. המפגש בין הטבע הפראי לשבילים המאתגרים יוצר חוויה ייחודית של רגיעה והפעלה חושית, שמזמינה את המטיילים להעמיק במסתוריות של המקום ולגלות את הסודות שמתמעו במרקם הסלע והיער, במקום שבו הזמן נדמה כאילו הוא עומד במקום, והנוף מתחדש בתדירות של נשימת הרוח. ההר מנגשן, הממוקם במחוז שיאנגשי, מתבלט כתמונה טבעית חיה המתארת קירות סלעים תלולים ועמקים עמוקים המתפרסים ומקולפים במשך מיליוני שנים. הנוף הפתוח משקף את תהליכי העיבוד של הטבע, כאשר כל סלע מחרט במורשת של זמן אינסופי. שרשראות הערים כאן מתנשאות לגובה של כ-2,560 מטר, ויוצרות נוף מרהיב שמושך את הלב של מי שנמשך לנופים קשים, דרמטיים, והמעבר המרהיב של אור לאורך היום. הפסגות משקיפות על האופק ומקבלות אור זהבי בשקיעה, והאור המוקדם של בוקר מצייר צללים חדים על פני השטח. מפל מים נופל משפלת של כמעט 100 מטר, יוצר וילון לבן ערפילי וקולות רועמים וחרקים שמדמה רעם, והד צלילים אלה מתפשטים אל תוך הערים הסובבים למרחק של כמה קילומטרים. הקצף הלבן שנוצר עוטף את הסביבה בריח של רעננות, והקול המתמשך של המים יוצר תחושת עומק שמזכיר את הלב הטבעי של המקום. מנגשן גם ידוע בשבילי האבן, הבנויים בחוזקה לאורך קצוות הצוקים,
המאפשרים למבקרים להתבונן בבטחה בנוף המרהיב למטה, מבלי להפריע למערכת האקולוגית העדינה. הנתיבים האבניים מתוחזקים בזהירות, והקרש העץ המשולב מספק תחושת ביטחון למטיילים שמחפשים לחקור את המרחב ללא סכנה. האקלים נשאר קריר לאורך כל השנה, כאשר בטמפרטורות הקיץ מתקרבות ל-18 מעלות צלזיוס, ומספק נוחות לחקירות ממושכות, אפילו בחודשים החמים ביותר באזורים אחרים של המדינה. הקפאת הלחות באוויר יוצרת תחושה של קרירות מתמשכת, גם כאשר השמש משדרת חום גבוה באזורים אחרים של המדינה. הצמחייה שלו שופעת, עם עצי ארז, ארזים עתיקים ושיחים ירוקים צפופים המכסים את מדרונות ההר, ומוסיפים צבעים עונתיים תוססים לנוף הטבעי. הארזים העתיקים שצומחים כאן למעלה משקיעים שורשים עמוקים באדמה, והצמחייה הירוקה מספקת בית למיני חיות רבות, כולל ציפורים ויונקים קטנים. המקום הזה אינו רק יעד תיירותי, אלא גם מוערך ביותר בעבור חשיבותו הגיאולוגית והאקולוגית, ומעשיר את המורשת הטבעית של סין עבור הדור הבא של חוקרים ונושאים כאחד. החשיבות המדעית של האזור ניכרת במחקרים רבים, כאשר גיאולוגים חוקרים את שכבות הסלע, ומדעני הסביבה מבצעים מדידות לשימור המערכת האקולוגית. מתנשא בגאווה בעמק ווקסי, פסל הבודה הגדול של לינגשן, הוא יצירת ברונזה מדוקדקת שנבנתה בגובה של כ-88 מטרים, מה שהופך אותו לאחת הפסלים העומדים הגבוהים ביותר בעולם, ומקנה לו נוכחות מרשימה בקו הרקיע של דרום סין, שניתן לראותו ממרחק משמעותי מעבר לאגם המשקיף ולגבעות שמקיפות אותו. המבנה המרהיב נבנה בעזרת טכניקות יציקה מתקדמות, שכללו שפיכת ברונזה בנפח עצום והשתמשות בתבניות מורכבות, כך שכל קו וקו של הדמות קיבל דיוק מרשים. הפנים של הבודה משדרות רגיעה ושקט פנימי, בעוד שהבדים הזורמים שעל גופו נמתחים בעדינות יוצרים תחושה של תנועה נצחית, למרות שהפסל קפוא במקומו. כאשר קרני השמש חודרות את האזור, הן משקפות אור חם על פני הברונזה, מה שמקנה לו ברק זהוב שמאיר את האזור כולו ומשנה את המראה של האגם והערים שמסביב בכל שעת היום. סביב הפסל מתפרסות מדרגות רחבות ומרשימות, שמולכות את המבקרים במסע ריפוי כלפי מעלה, עד לפלטפורמת תצפית פנורמית, המשקיפה על נוף של רכסי הרים מתמשכים והאגם הרחב שמתחת. נוף שניתן לתארו כשלובה אינסופית המתפשטת עד לאופק. החוויה במקום נחשבת למרשימה, כאשר רבים מתארים את הרגש המתעורר בתוכם כעמוק, כמעט רוחני, והתחושה של עומק והוד היא בלתי ניתנת לתיאור במילים, ללא קשר למגוון האמונות והדעות של המבקרים. כל פרט קטן בפסל נבחר בקפידה כדי לשאת מסר של הערה, חמלה ופתיחות, ובכך ליצור אווירה שמקיימת תחושת קודש יחד עם תחושת נגישות, המאפשרת לכל אדם, בין אם הוא מבקר מקומי ובין אם תייר מרוחק, לחוש קשר אישי עם היצירה. הביקור בלינגשן מאפשר לצופה לעצור לרגע, לנשום עמוק ולהתבונן בפרטים המורכבים של הברונזה, מה שמזכיר את השילוב המרהיב של אומנות עתיקה וטכנולוגיה מודרנית שהושקעו בעשורים של תכנון מדויק, והופך את הפסל לתעודה חיה של פיתוח מתמשך ויצירתיות שאין לה גבולות. כך, בין אם הצופה נמצא במרחק של כמה מאות מטרים בלבד כאשר הוא מתקרב אל הפסל, ובין אם הוא מתבונן בו מרחוק מנקודה גבוהה, הוא נחשף לאסתטיקה מרהיבה ולרוח הרוחנית שמאחורי היצירה. והדבר גורם לכל מי שמגיע לשם להרגיש שהזמן עומד לרגע, ומשהו עמוק יותר מתרחש מעבר למראה החיצוני של הברונזה. במרכז הפארק הלאומי זנג'יאג'י, הר טיאנמן מתגלה כתופעה טבעית מרהיבה, ידועה בנופיו המרשימים של גיר חצוי, ובמערכת היער השומרת על שלמותה שמקיפה את הצוקים החדים של ההר. האזור משולב ביער עתיק שבו עצים גבוהים, שיחים נדירים ובעלי חיים שמסתתרים בצל הצוקים, מה שמוסיף נופך של מסתוריות ויופי פראי למרחב. מערכת הרכבל כאן מתועדת כארוכה ביותר בעולם. קו הרכבל נמתח לכאורה 7,455 מטרים, ומוביל את המבקרים מבסיס ההר עד לפסגה, מספק מסע אווירי מרהיב שבו נפתחים מרחבים משתנים של העמק שמתחת,
כאשר כל תחנה מציעה נוף שונה של נחל זורם, פסגות מרוחקות ושמיים פתוחים. הקבינטים של הרכבל, בעיצובם הזכוכתי המשקף את האופק, מאפשרים לצופה לחוש כאילו הוא מרחף מעל האדמה, בעוד הרוחות מנשבות בעדינות על פניו. במרכז ההר עומד שער השמיים, קשת טבעית אדירה המוכרת בשם שער השמיים, המתעלה לגובה של 113 מטר, רוחב של כמעט 30 מטר ועומק של 70 מטר, שנוצרה בעקבות נפילת סלע דרמטית לפני אלפי שנים, שעיצבה מחדש את פני הצוק כולו, ופתחה חלון למראה מרהיב של שמיים פתוחים ועננים נעים. הכביש המפורסם בשם כביש 99 פניות, משמש כבול דרכי רכב המוביל דרך רצף של פניות חדות, מספק תחושת ריגוש אינטנסיבית כאשר כלי רכב מתקדמים בצמוד לשיפועים תלולים של ההר, מטפסים במאות של מטרים דרך סדרה של פניות דרמטיות שמאתגרות את הנהגים ואת הנוסעים כאחד. הפלטפורמה הזכוכית, המורכבת משכבה של 5 סנטימטרים בלבד של זכוכית חזקה, תלויה על קצה הצוק ומציעה חוויה של ריגוש ברמת 1,430 מטר מעל הקרקע שמתחת, כאשר כל צעד משדר תחושת מרחב אינסופי של קיפאון ותחושת ריחוף. המבקרים נמשכים אליה לא רק בגלל הגובה המדהים, אלא גם בגלל הנוף הנשקף. נחל עמוק, ערפל מתהפך בין העצים וקולות הציפורים שממלאים את האוויר. טיאנמן אינו רק יעד למתבוננים בנופים מרהיבים, אלא מקום שמאתגר גבולות אישיים באמצעות מבני תחבורה ייחודיים, כגון הרכבל הארוך ביותר בעולם, כביש הפניות המסעיר והפלטפורמה הזכוכית המרהיבה, וכן נקודות מבט שמגרות תחושת סחרחורת. כך הוא מושך חובבי הרפתקאות מכל קצות תבל, שמחפשים לשלב בין יופי טבעי עוצר נשימה לאתגר פיזי מרתק, ומזמין אותם לחוות את המסתוריות והקפיצה אל עבר גבולות חדשים של חוויה אנושית. ניצבים בגאווה במחוז חנן, הר הלוג'ון ומערת ג'יגואן, מהווים שני סמלים טבעיים מרהיבים שמצליחים לשבות את ליבם של מטיילים בעזרת נופי דרמה מרשימים וכבישים גיאולוגיים שמסקרנים. הר הלוג'ון מתפרס על פני צוקים תלולים, כאשר הפסגה הגבוהה שלו משיגה גובה של כ-2,200 מטרים מעל פני הים, מה שיוצר תצוגה מרהיבה, דומה לציור דיו ענק הצף בתוך ים של עננים מתנודדים. במקביל, מערת ג'יגואן, שנקצרת כ-138 מטרים מתחת לפני הקרקע, חושפת מבוך של סלעי גיר זוהרים, שבהם ניצבות טיפות קרח ועמודי סלע, שמקיימים עמודי אבן עצומים וקשתות מערתיות מעוגלות בחן, שנוצרו במהלך אלפי דורות של זמן. תאורה עדינה מאירה את שכבות הסלע המנצמצות בתוך המערה, והופכת כל צעד של המבקר למסע חזותי תוסס בעולם תת-קרקעי, שרוב האנשים מעולם אינם חווים. במקביל, הר הלוג'ון מרשים לא רק בנוף הטבעי שלו, אלא גם במסלולי ההליכה המתפתלים לאורך השחרות, המאפשרים למטיילים לשזור דרך שכבות צפופות של ענן ככל שהם מטפסים. יחד, שני הפלאים הללו מציעים מסע אפי ומסתורי, חותך בזיכרון של כל מבקר תמונות חיות של חנן הטהורה והחיה, ומשאיר חותם בלתי נשכח על נפשו של כל הנוסע. שטח הנוף הביילי אזליה שבמחוז גוישו שבסין נחשב לאחד מהמאגרים הטבעיים הגדולים ביותר של אזליה בעולם, ומתפרס על פני יותר מ-130 קילומטרים רבועים של קרקע הררית ירוקה. עם תחילת האביב, כאשר האוויר מתמתן והטמפרטורות מתחילות לעלות, האזור מתמלא במרקם צבעוני עצום, כאשר יותר מ-40 מינים שונים של אזליה פורחים במקביל, והדגם הצבעוני הזה מתפשט כמו שטיח רב-צבעי ענק, המשתרע על פני ההרים והגבעות. הצמחים מתפתחים בטווחי גובה שונים, כך שהצבעים משתנים במדרגות בהתאם לגובה. צבעים כהים יותר במקומות הגבוהים יותר, וגוונים בהירים יותר במישור התחתון, ויוצרים אפקט של שכבות כמעט גיאומטריות שמזכיר תבנית פזלים מורכבת, תופעה שממשיכה להשתנות באופן דרמטי ככל שהעונה מתקדמת. האקלים המתון, עם חורפים קלים וקיץ נעים, והקרקע המעט חומצית, מספקים תנאים אידיאליים לצמיחת המינים המקומיים, ובמיוחד לאזליה, שהסתגלה במדויק למאפיינים הייחודיים של הסביבה הזו במשך אלפי שנים
של התפתחות טבעית. מעבר לחשיבות האקולוגית המשמעותית, האזור מהווה מוקד מחקר מדעי חשוב בשל קיומה של צמחייה קדומה שמקורה במיליוני שנים קודמות, מה שמאפשר לחוקרים להשתמש בו כמעבדה חיה חיצונית לחקר תהליכי ההתפתחות והאבולוציה של הצמחים. בכל שנה, מיליוני מבקרים מקומיים ובינלאומיים נוהרים אל המקום כדי לראות במו עיניהם את האירוע המרהיב של פריחת האזליה בקנה מידה עצום. אירוע שמכונה לעתים הים האזלי הגדול ביותר באסיה, ומספק חוויה חזותית וסנסורית בלתי נשכחת לכל מי שמגיע לשם. בצפון מערב, מחוז גאנסו שבסין, תצורת האדמה זנגי דנשיה נחשבת לתופעה גיאולוגית נדירה, המאפיינת רכסי הרים רחבי שטח בצבעים חיים, שנדמים לציור מופשט ענק המתפשט על פני האדמה. תהליך היווצרותה החל לפני כ-24 מיליון שנה, כאשר שכבות של חול לבן, אדום ומינרלים שונים הצטברו במשך תקופות ארוכות, ולאחר מכן נלחצו והתעוותו תחת לחצים טקטוניים עזים העומדים במעמקי האדמה. הרכסים מציגים שכבות מתחלפות של אדום, כתום, צהוב ואפור, שכל אחת מהן משקפת את אור השמש בצורה שונה במהלך היום, ובכך יוצרות אפקט חזותי מתמשך שמשנה את המראה שלו ללא הפסקה, והופך את המקום למוקד משיכה לצלמים המגיעים מרחקים גדולים כדי ללכוד את השינוי המופלא. הנוף מורכב במרביתו משיפועים תלולים וצוקים אנכיים, כאשר הגובה הממוצע עומד סביב 500 מטר, ומדגיש בצורה ברורה את השכבות האופקיות הממוינות שנבנו במשך מיליוני שנים. שונות בעמידות של שכבות הסלעים והאדמה גורמת לשחיקה ולפגיעה באזורים שונים באופן שונה, מה שמוביל ליצירת תצורות ייחודיות ומוזרות שאין כדוגמתן בכדור הארץ. המאפיינים הללו הופכים את זנגי דנשיה לא רק ליעד תיירותי פופולרי, אלא גם לנושא מחקר יקר ערך במדעי האדמה ובמדעי הסביבה, אשר חוקרים ממדינות שונות מגיעים לחקור את תהליכי האוקלוזיה, האפגנוזה והדינמיקה של הסלעים המגוונים. המחקר כולל ניתוחים של הרכיבים הכימיים של החול, מדידות של שינויי האקלים המקומי והשפעתם על תהליכי השחיקה, וכן בחינה של המנגנונים הפיזיים שמאפשרים לשכבות הצבעוניות לשמור על חייהן במשך תקופות ארוכות. כל אלה משקפים את החשיבות של האזור לא רק מבחינת היופי האסתטי, אלא גם מבחינת התרומה להרחבת הידע המדעי על תהליכים גיאולוגיים מורכבים ועל השפעתם על הסביבה הטבעית. נמצא במקורות העליונים של נהר דנינג. מצורת הקטן של שלושת הגאיות נחשבת לאחת מנקודות הנוף האיקוניות ביותר במרחב הרחב של שלושת הגאיות, והיא ידועה בצוקי הגיר המרשימים, במים הירוקים העמוקים ובתחושת השלווה הייחודית שלעיתים נדירה למצוא באזורים אחרים של אותו נוף. הציפורן מתפרסת על פני כ-26 קילומטרים, כאשר הצוקים מתגאים בגובה של 300 מטרים ויוצרים קירות טבעיים המתפתלים ומתעכלים לאורך הנהר, מה שמקנה תחושה של מבוך אבן עצום שנחצב על ידי המים במשך דורות רבים. הנהר כאן צר ועמוק, ובחלקים מסוימים נופל למטה ב-50 מטר, והמים כל כך צלולים שהדפוסים המאבנים על קרחת הנהר נראים לעתים קרובות מהמשטח העליון של המים. שכבות הגיר שנוצרו לפני מיליוני שנים נחשפות על פני הצוקים ושומרות על קו זמן גיאולוגי מרהיב של האזור בפרטים מדויקים, כאשר כל שכבה מספרת סיפור של תהליכים טקטוניים ופרקיות של 100 שנים. למרות שהקנה קטנה במימדים מהקנה המרכזית של שלושת הגאיות, מצורת הקטן שומרת על תחושת הטבעיות והחדות שלה, עם צרים תלולים ושפלים שמזמינים חובבי טבע המחפשים חוויה אינטימית יותר וייחודית. הצמחייה המקומית כוללת עצי בוכב מיוער, פיקס רפיקוסים גבוהים ושיחים של שושנים בר, בעוד שהחיות המים כוללות דגים של צבעים ססגוניים וצפרדעים נדירות, מה שמוסיף למראה המסתורי של המקום. למבקרים יש אפשרות לשוט באופניים קלים לאורך שבילים מרוצפים באבנים, או לשקוע במרחקים של שגרה בעזרת סירות קטנות שמפליגות בתחתית המים השקופים, ובכך לחוות את המרחב כמעין מסע בזמן שבו הטבע מדבר בקולו הרך והעמוק. כל אלו הופכים את מצורת הקטן של שלושת הגאיות
ליעד חובה לכל מי שמחפש לשלב בין הרפתקה, חקר גיאולוגי ותחושת רוגע שאין כמוהו באזורים אחרים של האזור. קניון לונגטן הגדול הוא אחד הקניונים המאפיינים ביותר של סלע גיר במרכז סין, שנוצר כתוצאה מפעילות גיאולוגית עתיקה המתוארכת למיליארד שנה לפני היום, מה שהופך אותו לאחת התצורות הסיליות החשופות העתיקות ביותר באזור. הקניון מתפרס לאורך של כ-11 קילומטרים, והוא מוקף בצוקי סלע חדים שמגיעים לגובה של עד 400 מטרים, כך שהצוקים נראים כמו קירות אבן עצומים שנחתכו במדויק מתוך מסה אחת ענקית של סלע. במרכזו זורם נחל קריסטלי צלול היוצר מפלים קטנים, קערות אבן עמוקות וסדקים חדים שמעצבים את השטח המשתנה שהמטיילים חווים לאורך השביל למתפתל. הנוף המרהיב נובע מסחף של חול אדום שממשיך להיאבק עם המים הזורמים, ובכך נוצרות מרמות, מערבולות וסלעים מוזרים שנראים כמו פסלים טבעיים שנוצרו במלואם על ידי הזמן והבליעה. קרני השמש חודרות לתוך המערה הצרה ויוצרות אפקטים משתנים של אור במשך היום, כאשר משטחי הסלע עוברים שינוי בגוונים משחורף צהוב עד חום אדום עמוק ככל שהשעות חולפות. בנוסף, זרימת המים הנקייה יוצרת בריכות מים זוהרות שמנצנצות באור השמש ומוסיפה מימד נוסף של יופי טבעי למרחב. קניון לונגטן הגדול אינו רק תצוגה מרשימה של תזוזת הלוחות הטקטונים, אלא גם עדות חיה למיליוני שנים של בליעה טבעית איטית וסבלנית. כל רובד של סלע מספר סיפור של שינוי מתמשך. בכל תנועה של מים או רוח משאירה חותם על פני האדמה, כך שהקניון משמש כמוזיאון פתוח של גיאולוגיה, שבו נצפים שכבות של היסטוריה גיאולוגית באיכות בלתי רגילה, והופך אותו לאחד המקומות המרתקים והמרתקים ביותר לחקר ולחוויית הליכה בטבע. נמצא בצד המזרחי של רכס טיאנשן. אזור תיירות מרחב נילאתי נחשב לאחד משדות האלפים הבולטים והמפורסמים ביותר של סין, ומתפרס על פני עמקים רחבים ומשטחים הרריים בגובה של כ-2,000 מטרים מעל פני הים. האזור משתרע במרחב פתוח שבו הנוף מתחלף בצורה חלקה בין מדשאות ירוקות למורדות משופעים, והאוויר נשאר צח ונעים לאורך כל השנה. האקלים כאן מתון במיוחד. בקיץ הוא נותר קריר ונעים, ובאביב הוא שומר על רמת לחות מספקת, כך שהאזור אינו מתייבש במידה משמעותית, ולכן הוא מציע תנאי נוחות למבקרים לאורך כל חודשי הקיץ החמים. במהלך עונת הקיץ, האזור כולו מתהפך לשטיח ירוק ועשיר, שבו משתרעים עדרים שדרים של סוסים, בקר, כבשים, וכן קבוצות של ציפורים נודדות שעוברות במסלולן העונתי. העדרים מתפזרים על פני המרחב הפתוח, כאשר הסוסים רוכבים בחופשיות, הבקר משוטט בין גבעות, והכבשים מרעידות את פרוותן על הדשא הרך, בעוד הציפורים חוצות את השמיים במעופיהן הצבעוניים. האזור זוכה ליותר מ-200 ימי שמש בשנה, מה שיוצר תנאים אידיאליים לפעילויות חוץ מגוונות, כגון רכיבה על סוסים, קמפינג תחת שמיים פתוחים, והתבוננות בחיות בר על פני השטח המתגלגלים. הצמחייה במקום משגשגת ובעלת שכבות, כאשר בגרף של המרחב נצפים יותר מ-300 מיני צמחים פורחים המתפזרים לאורך הנוף המשופע. הפרחים יוצרים פסיפס של צבעים משתנים עם שינוי העונות, כאשר באביב הם נוצצים בגוונים של ירוק ולבן, ובקיץ הם נמתחים לכדי גוונים של צהוב וכתום, ובסתיו הם מקבלים צליל של סגול ואדום, כך שהמרקם הצמחי מתחדש בתדירות עקבית. הנוף הפתוח ללא מכשולים ותאורת היום הקבועה הופכים את נילאתי ליעד מושלם לצלמים ולאוהבי הטבע המחפשים קו אופק רחב ובלתי מופרע. הצילומים נלכדים באור זהוב של השמש, כאשר האופק מתמשך ללא מכשול, ומאפשרים ללכוד תמונות רחבות המדגישות את המרחב האינסופי והחיה המגוונת של האזור. כל אלה משאירים את המבקרים עם תחושת שלווה ופליאה, ומזמינים אותם לחקור עוד יותר את הפלאים של מרחב נילאתי האמיתי. אגם השמימי, הידוע גם בשם טיאנצ'י, הוא אחד האגמים האלפינים האיקונים של סין, הממוקם בגובה כ-2,100 מטרים ברכס הטיאנשן המרשים. האגם בעל צורה חצי סדירה,
אורכו כ3.2 קילומטרים ורוחבו קילומטר אחד, ומוקף במורדות הרים תלולים שנשארים מכוסים בשלג במשך רוב ימות הפלקונס השנה. המים שלו נושאים גוון כחול עמוק, המשקף את השמיים הצלולים ואת יערות האורם שמקיפים אותו, ויוצרים מראה שנראה כציור שנקפא בזמן. האזור שומר על אקלים קריר כל השנה, ולכן הוא משמש כמפלט אידיאלי מהחום של הקיץ, ויעד נופים מרהיב בחורף למי שמחפשים נופים נחוסים בשלג. בימים של בהירות, המבקרים יכולים לראות את הפסגה הגבוהה ביותר באזור משתקפת בחדות במים השקטים, ולצפות במראה טבעי, שזוהי חוויה נדירה. השטח סביב האגם מתרומם כמעט ל-1980 מטרים מעל פני הים, והאזור מושך לא רק חובבי טבע, אלא גם גיאולוגים, החוקרים את ההיסטוריה הייחודית של קרחונים והתפרצויות וולקניות באותו אזור. הקירור המתמיד של האוויר מסביב לאגם יוצר תנאים שמאפשרים למבקרים לחוות את האגם במגוון מצבים, הן בחום הקיץ הנעים והן בצל הלבן של החורף. האווירה השקטה והמרחב הפתוח סביב האגם מעניקים תחושה של שלווה עמוקה, וההשתקפות של ההרים הגבוהים במים משאירה רושם בלתי נשכח על כל מי שמבקר כאן. במוקד החוף הדרומי של דליאן, פארק האוקיינוס לאוהוטן נחשב לאחד מהפארקים הימיים הגדולים ביותר בסין, ומתפרס על פני יותר מ-120 דונם של שטח ירוק ומאורגן. במקום זה מתרקמת פסיפס מרהיב של מערכות אקולוגיות ימיות שמקורן במים מכל קצות תבל, מה שמעניק למבקרים נוף עשיר ומגוון של חיי. בנוסף, כל יום מציג הפארק מופעי דולפינים ולוויתנים קטנים שמושכים קהל רב, כאשר החיות המאומנות מבצעות רוטינות מתואמות לצד מדריכים מקצועיים, מה שמדגיש את הקשר המיוחד שבין האדם לטבע. תשתיות מודרניות, סביבת ניקיון קפדנית ותצוגות חינוכיות שמחברות את הצופה לעולם התת-ימי, יוצרים איזון אידיאלי בין בידור, למידה ושימור, והוא נגיש לכל הגילאים, מבין תינוק ועד למבוגר. באזורים אינטראקטיביים ובמערכת תצפית תחת מימית עם כיפה מזכוכית שקופה, ניתן לצפות מקרוב בחיי האוקיינוס, מה שהופך את הפארק למועדף על משפחות, קבוצות בית ספר וטיולאים המחפשים חוויה חינוכית מרתקת. העיצוב החכם של המבנה מתוכנן כך שכל מבקר מובל דרך סדרה של סביבות בעלות נושא ימי, מבלי לחוש אי נוחות, מציפות או לחצים, ובכך מאפשר חוויה חלקה, מרגיעה ומשמעותית לכל מי שמחליק בין מסלולי הפארק. ממוקם קרוב לאגם תאי בעיר וקסי, אולפן הסרטים של וקסי עבור 3 הממלכות וקצה המים, נחשב לאחד מאולפני האולפנים החיצוניים הגדולים ביותר בסין, והוא נבנה במקור במטרה לארח את הצילומים של הדרמות הטלוויזיה האיקוניות, רומן של 3 הממלכות וקצה המים. האתר מתפרס על יותר מ-35 דונם של שטח פתוח, ובו משוחזרים פלאי ארכיטקטורה עתיקה, ארמונות מרשימים, מצודות חסינות, נמלים משגשגים ומגרשי אימון מקיפים. כל אלו מבוססים על תכנונים היסטוריים מקוריים שמלקחו מרשומות של שלטים דינסטיים. המבקרים מקבלים הזדמנות לחזות במו ידיהם, בסוסים מרוציים, בנשק נשקף, בספינות מלחמה מרשימות, ואף בהופעות אומנויות לחימה בקנה מידה רחב, כאשר כל תנועה מתוזמת בקפדנות קולנועית על ידי צוותי פעלולים מקצועיים ומנוסים. הנוף המרהיב, החומות הענקיות והאביזרים האותנטיים נשמרו בקפידה רבה במשך עשרות שנים, והפכו למוזיאון חי תוסס המשקף הן את ההיסטוריה העשירה והן את האומנות הקולנועית. יותר מאשר רק סט צילומים, היעד המיוחד הזה משקיע את כל המבקרים בעבר הגבורה של סין העתיקה, שם הלוחמים האגדיים ממשיכים לחיות דרך סיפורים אפיים והמורשת הקולנועית המתמשכת שנוצרה כאן. הסטודיו העולמי של הונג דיאן, המכונה גם הונג דיאן אינג שיצהנג, נחשב לקריית הקולנוע הגדולה ביותר בסין ובין המתחמים הצילומיים המשמעותיים ביותר בעולם כולו. הוא ממוקם במחוז ג'יאנגז'י, מתפרס על פני שטח של 297 דונם וקיבל את הכינוי הוליווד של המזרח. במתחם העצום הזה קיימים יותר מ-20 אזורי צילום שונים
שכל אחד מהם משחזר במדויק מבנים ארכיטקטוניים עתיקים, החל מבתי ארמון קיסריים מרשימים ועד לרחובות עירוניים מצומצמים מהתקופה הקלאסית של סין. כל אזור בנוי בקנה מידה מלא, כך שהקירות, התקרות והרחובות נראים כאילו נבנו במאה ה-6 או 7, והמבקרים מרגישים כאילו נדרשים לתוך תקופה של שלטון סיני היסטורי, ולא רק למבקר בתשתית קולנועית מודרנית. בכל שנה, המקום מארח אלפי הפקות של סרטים וסדרות טלוויזיה, כאשר הצוותים משתמשים בטכנולוגיות מתקדמות, אך שומרים על האותנטיות של החומריות. הפקת הקולנוע והטלוויזיה מתרחשת לצד חיי היום-יום של תיירים שמזדמנים לחוות את העולם המשוחזר שנוצר ביד אדם ובמספר עשורים של אומנות, חריצות ומיומנות של מאות אמנים, נגרים וקבלנים. המבקרים מקבלים אפשרות להסתובב ברחובות של העיר העתיקה, לחוש את מרקם האבנים של הארמון הקיסרי, לצפות בבריכות מרוצפות ולפגוש במופעי שוק שבהם חקלאים ומוכרים מציגים תלבושות מסורתיות ופריטים מהתקופה. החוויה ההיסטורית מושכת מדי שנה מיליוני מבקרים, הן חובבי קולנוע והן תיירים המעוניינים לחוות עולם עבר משוחזר במלואו, שבו האמנות, הארכיטקטורה וההיסטוריה מתעוררות לחיים בצורה מרשימה, חיה ונוגעת ללב. המקום אינו רק אתר צילום, אלא גם יעד תרבותי ותיירותי שבו כל פינה מזכירה את המורשת העשירה של סין, וכל ביקור הוא מסע בזמן שבו ניתן לשמוע את רחש השוק, לראות את צללי המגדלים ולחוש את האווירה של תקופות עבר שנשמרו בקפידה. הומדיאן הפך למקור השראה למפעלי תיירות אחרים, והפך למוקד שבו האומנות והקולנוע מתמזגים עם ההיסטוריה, כדי ליצור חוויה של ממש שבה העבר וההווה נפגשים באותו הרגע. במיקום לישוי שבמחוז זנגה שבסין, נמצא אזור הנוף שיאנדו, ידוע בצוקי הגיר הדרמטיים שלו, ובנופי הנהר ההרמוניים שהשאירו משוררים וציירים במשך מאות שנים. המבנה האיקוני ביותר הוא פסגת דינגאו, עמוד סלע מרשים שמגיע לגובה של 171 מטר, ונראה כמו חרב ענקית החודרת ישירות אל השמיים מעל העמק. הצורה הזו נוצרה כתוצאה ממיליוני שנים של שחיקה, שהותירה מאחור קירות אנכיים, קשתות וקצוות דקיקים המתפזרים ברחבי האזור. נהר מתפתל בתחתית הצוקים, משקף את מבנה האבן המרשימים, כמו מראה המונחת בתוך עמק ירוק ושופע צמחייה. מאמצי שמירה קפדניים נועדו לשמר את הצמחייה השופעת והמערכות האקולוגיות הברורות של המדרונות הסיליים, ובכך להבטיח שהאזור יישאר ללא פגע לדורות הבאים. בזכות המאפיינים הטבעיים הסמליים שלו והאטרקציה הוויזואלית הבולטת, הפך שיאנדו לאחד המקומות המפורסמים ביותר למראות במזרח סין, ומושך מבקרים במשך כל השנה. המבקרים מתמלאים בתחושת פליאה, כאשר הם עומדים מול העמוד הגבוה שמזכיר ללהבות של אגדות עתיקות, ומאזינים למזמור של המים הזורמים לצד הקירות החסונים, חוויה שמחברת בין העבר לבין הטבע האינסופי של האזור. נמצא בין ערי הקרסט האיקונים של מחוז גואנגשי, ריזורט מרילנד הוא יעד נופש ובידור מגוון המשולב בתרבות, בטבע ובטכנולוגיית שעשוע מודרנית בתוך קומפלקס ענקי המתפרס על 89 הקטרים. המתחם מחולק למספר אזורים שונים, פארק שעשועים מרהיב, בתי מלון ריזורטים בעיצוב מודרני, מסלול גולף בעל 18 חורים ואגם אקולוגי רחב המהווה את הלב הפועם של כל האזור. האגם האקולוגי, שהוא אחת האטרקציות המרכזיות, מאפשר חוויות שיט רגוע, תורם לשימור המגוון הביולוגי ומסייע באיזון המיקרו-אקלימי של האזור הסביבתי. בתי המלון מתאפיינים בעיצוב עכשווי, מציעים שירותים מלאים ונקיים ומספקים נוף פנורמי מרהיב המשקיף על הנוף הירוק והטבעי שמקיף את הריזורט, גם מחוץ לגבולות הנכס. יותר מסתם יעד חופשה, ריזורט מרילנד פועל כמערכת תיירותית משולבת שמספקת חקר תרבותי, הרפיה והרפתקאות, כל זאת במיקום נגיש וננוח המפנה לקהל רחב של מטיילים, מחפשי רגיעה ועד הרפתקנים המחפשים חוויות מרגשות. פארק השעשועים כולל מתקנים מרתקים המתאימים לכל הגילאים,
משקיעים בטכנולוגיות מתקדמות להקפצת תחושת הריגוש והפלא. מסלול הגולף, המתוכנן בקפידה, משלב את נופיו הטבעיים של האזור ומציע אתגר לכל רמת שחקן, תוך שמירה על נוף מרהיב של הרים ויערות. האגם האקולוגי, מעבר לפעילויות השיט, משמש גם כמקור למקורות מים טבעיים המבטיחים שמירה על איכות המים והאיזון האקולוגי, וכך תורם לשימור של מינים מקומיים ונדירים. במלונות, האורחים נהנים משירותי ספא, מסעדות גורמה המגישות מטבח מקומי ובינלאומי, וחדרים מרווחים עם חלונות גדולים שמכניסים אור טבעי ומאפשרים צפייה בנוף המשתנה של הלילה והיום. בנוסף, הריזורט מציע מרכזי תרבות בהם ניתן ללמוד על המורשת של גואנגשי, כולל תערוכות אומנות, מופעים מסורתיים וסדנאות חוויה המאפשרות למבקרים להתחבר לעמק ולרקע ההיסטורי של האזור. כל המרכיבים האלה משולבים בתכנון כולל שמטרתו ליצור חוויה תיירותית שלמה המאפשרת למבקר ליהנות משילוב של הרפיה, חקירה תרבותית והרפתקאות מרתקות באותו מקום. מאחר למערב של צ'אנגדו עומדת הענייה, עיירה עתיקה עם יותר מ-1400 שנה של היסטוריה, שהקשר הגיאוגרפי שלה, הממוקמת במרחק קצר מהבירה של צ'אנגדו, תרם לשימורה לאורך הדורות, כאשר היא נשארה מרוחקת משינויים עירוניים מהירים. היא ידועה בשל הארכיטקטורה המגורים של תקופת הרפובליקה, שמור היטב ולשמרה כמעט בשלמותה. האחוזה של לי, שהייתה בבעלות משפחה חזקה בתחילת המאה ה-20, נחשבת לאחת האחוזות הפרטיות הפאודליות הגדולות ביותר בסין, וממחישה את העושר וההשפעה של בעליה לשעבר. המתחם משתרע על שטח של בערך 650 מטרים רבועים, וכולל מאות חדרים מעץ, מצופסלים מדוקדקים, קירות עם עריכי קרמיקה אפורים מסורתיים, וגנים הממוקמים בקפידה לאורך ציר צפון-דרום. הקירות המפוסלים בעדינות ובקפידה משקפים חיבור עמוק של אומנות מסורתית וטכניקות בנייה מתקדמות לאותה תקופה. מעבר לשימוש כבית מגורים, אחוזת ליו מציגה יותר מ1,000 חפצים מתקופת הרפובליקה, ביניהם פורצלן, ברונזה, למינציה ופריטים אחרים של יוקרה ביתית שנצברו במשך דורות. כל פריט בתצוגה נושא חותמת של תקופה ומספר סיפור על האופנה, הטכנולוגיה והחיים היומיומיים של החברה הרפובליקנית. לאורך הרחובות הראשיים של הענייה עומדות יותר מ-40 אחוזות היסטוריות המשלבות סגנונות סינים ומערביים ומשקפות תערובת תרבותית חיה מתקופה מרכזית בתולדות סין המודרנית. הקפדה על שילוב סגנוני המערבי, כגון חלונות גדולים עם רשתות ברזל וקשתות מתוחכמות, לצד קורות גג מקומרות, מדגישה את הפתיחות התרבותית של העיר באותה תקופה. הענייה אינה רק מורשת פיזית. היא מספקת תובנות עמוקות על המעברים החברתיים, הכלכליים והאסתטיים של סין במאה ה-20. בכך, ביקור בענייה מאפשר למבקר לחוש במרקם ההיסטורי ולהבין כיצד השפעות חיצוניות ופנימיות עיצבו את פני החברה הסינית במאה ה-20. פארק הלאומי פוצ'וואו, הממוקם באזור שנגרילה במחוז יונן, הוא אחד הפארקים הלאומיים הראשונים של סין, שהוקמו בהתאם לסטנדרטים בינלאומיים מוכרים של שימור. הפארק משלב בצורה חלקה יערות עתיקים, אדמות מרעה גבוהות ואגמים מתוקים צלולים כקריסטל, ויוצר מערכת אקולוגית עשירה ומורכבת באופן יוצא דופן. בגובה ממוצע של כ-3,500 מטרים, הוא מהווה בית למגוון רחב של מינים נדירים, כולל כמה מינים שאינם נמצאים בשום מקום אחר על פני כדור הארץ. אחת המאפיינים הבולטים של הפארק היא הטבע הבלתי משובח שלו, שבו דפוסי הצמחייה וזרימת המים נשארים כמעט ללא שינוי מהפעילות האנושית עד היום. הפארק מתפרס על שטח של יותר מ-1,300 קילומטרים רבועים, ומשמש כמעבדה טבעית למחקר אקולוגי וסביבתי של אזור המרעה הגבוה, ובכך מושך חוקרים ממוסדות ברחבי העולם. המערכת האקולוגית של פוצ'וואו מורכבת מרשת של שרשרות מזון, שבהן צמחים מקומיים תורמים לחיזוק הקרקע ולשמירה על איזון המים, והחיות משמשות כמקורות מזון למספר רמות של טורפים. האגמים הצלולים משמשים למיני דגים מקומיים ולמגוון של אורגניזמים מימיים, והם נחשבים למקור חשוב למחקר ביולוגי.
המרעה הגבוה מספק תנאי מחיה אידיאליים למספר מינים של ציפורים נדירות, כולל כמה מיני כנף המגיעות רק לאזור זה. במהלך חורף, שלג כבד מציף את הפסגות, והאזור מתהפך לנוף לבן שמעניק למבקרים תחושה של קסם, בעוד בקיץ, הפרחים הצבעוניים פורחים ויוצרים פסיפס של צבעים שמחיה את הנוף. הגישה למקום נשמרת במינימום השפעה אנושית, עם שבילים מוגבלים שמאפשרים רק תנועה קלה של מטיילים, ובכך שומרת על האיזון העדין של הסביבה. בזכות מיקומו הייחודי, הפארק משמש כתצפית למעקב אחרי שינויי מזג האוויר וההשתנות של תנאי האקלים באזור, מה שמספק נתונים קריטיים למדענים. השינויים העונתיים משנים את נוף הפארק לאורך כל השנה, ומספקים חוויה ויזואלית דינמית באמת לכל מטייל שמגיע. בצד קצה מדבר גובי בצפון מערב סין, מצויים הר מינגשה ומעיין הצבעה, שמרכיבים אחד מן הנופים המדבריים הייחודיים ביותר על פני כדור הארץ, שבו חול נע ולא פיסי משולב במקור מים קבוע. חולות מינגשה מתפרסים על פני האזור ברחסונים מוזבים, היוצרים צלילים מתנגנים כאשר הרוח חוצרתם, ולכן זכו לכינוי ההר חול השירה בעיני המקומיים והמבקרים. במרכז אותם חולות נמצא מעיין הצבא, נווה מדבר של מים מתוקים בצורת סהר ירח, שהקיום שלו נמשך באופן מרשים במשך יותר מ2,000 שנים. למרות שהמעיין מוקף בחול עדין ומשתנה, הוא מעולם לא נקבר. זאת הודות לרמת המים התת-קרקעית היציבה ולשכבות גיאולוגיות ייחודיות המגנות עליו מפני חדירת החול. המבקרים יכולים לנסוע על גמלים דרך גבעות החול, או לטפס על גבעות השיא, שמגיעות לגובה של 131 מטר, כדי לצפות בתצוגות פנורמיות של המדבר הרחב והנווה הירוק מתחתיו. הר מינגשה ומעיין הצבעה אינם רק תופעות טבע מרהיבות, אלא גם דוגמאות חיות לאיזון בין תנועה לעמידה, בין שיממון לחיים. צליל החול מתארך כמו קו מתמשך של נבל, והוא מתפזר ברקע של השקט המדברי, מה שמקנה למקום אווירה של מסתוריות וקסם. המים במעיין צלולים כמו קריסטל, והם משקפים את שמי היום והלילה, תוך שהם משמרים טמפרטורה קבועה, שמאפשרת קיומם של צמחים קטנים ובעלי חיים נדירים. מסלול ההליכה סביב המעיין מוביל דרך ערבות של צמחים ירוקים, בהם ניתן לראות סוגי קקטוסים ופרחי מדבר המסתתרים בין החול, והכל משלים את התמונה של חיים משגשגים בלב המדבר הצחיח. באזור השיפוע הדרומי של הרי טיאן שאן, עמק הענבים נחשב לאגן יבש המצליח לתמוך בגידול ענבים במשך כל השנה, הודות למיקרו-אקלים ייחודי ולמסורת הסקיה העתיקה שהוחלה שם במשך דורות. האזור מתפרס לאורך של בערך 8 קילומטרים ובגובה של 1.5 קילומטר, והוא בולט בנוף הצפוף והצחיח של שינג'יאנג, שבו נמתח מעל 1,000 הקטרות של קרמים מפוארים הפזורים על משטח העמק. מערכת הקארז העתיקה, רשת חכמה של תעלות תת-קרקעיות, מעבירה את מי ההרים אל עבר כל פינה בעמק מבלי להזדקק למשאבות מודרניות. בקיץ, הטמפרטורות עשויות להגיע עד 40 מעלות צלזיוס. אך רשתות התמיכה של הקרמים והלחות המיקרו-אווירית המוגברת יוצרים סביבת פנים נעימה ומפתיעה תחת הצמחים. הנוף כאן מציג ניגוד מרהיב בין קרקע חצי מדברית לבין ירק שופע, מה שהופך את עמק הענבים ליעד בלתי נשכח עבור מטיילים החוקרים את צפון מערב סין ואת האווזים המוסתרים הרבים שנמצאים באזור. מאפייני המערכת הקארז כוללים תעלות חמריות משופרות במקצת, שנחצבות בעדינות על ידי תושבים מקומיים במאות השנים האחרונות, ומאפשרות למי ההרים הזורמים להצטנן ולשמר את רמת הלחות בתחתית העמק. תהליך זה תורם ליצירת שכבת אוויר קריר ורגוע סביב דפני הענבים, ובכך משפר את תנאי הצמיחה ומפחית את האפקט של הקרינה הישירה של השמש הקשה. בנוסף, המבנה של רשת החבלים שמחזיקה את הגפנים מקנה קירור טבעי, שכן הצללים המתקיימים בין השורות מאפשרים למים להתפזר באיטיות ולחזק את השורשים. כל אלו יחד יוצרים תחושת רעננות נדירה במרחב שבו מדבר חצי צחיח נפגש עם יערות קטנים של עצי פרי ועשב ירוק. מאז שהאזור נחשף לתיירים, הוא הפך למוקד משיכה של חובבי טבע,
צלמים ומחפשי חוויות אותנטיות שמחפשים לשוטט בין שדות היין הפורחים ולגלות את האיים הקטנים של שקט שמסתתרים בין הגבעות. האווירה המסתורית של העמק, עם ריח האדמה הרטובה והקולות הרכים של זרימת המים מתחת לפני האדמה, מוסיפה נדבך של רגש עמוק למסע והופכת כל ביקור לחוויה בלתי נשכחת. המסורת של הקארז נחשבת לאחת ההישגים ההנדסיים המרשימים של התרבות המקומית, והיא משקפת את הקשר העמוק בין האנשים לאדמתם, שבו כל טיפה של מים נחשבת למתנה יקרה. המיקרו-אקלים של העמק נוצר משילוב של תוואי הרים גבוהים שמספקים זרמי אוויר קרים, והעומק של העמק עצמו שמקפיא חלק מהחום ומגביר את הלחות באוויר, כך שהענבים זוכים לתנאים אידיאליים לגדילה לאורך כל השנה, ללא צורך בתוספות חקלאיות מודרניות. נמצא בעיר צ'אנגצ'ו שבסין. העיר האוניברסלית של הדינוזורים היא פארק נושא עצום שמאחד תחת קורת גג אחת מדע מדויק, חינוך אינטגרטיבי ובידור מרתק. הפארק מתפרס על פני שטח של 61 דונמים, ובכך מציג מחדש את תקופת הדינוזורים בעזרת מודלים בקנה מידה של החיים המלאים, לצד אזורים אינטראקטיביים מתקדמים המותאמים למבקרים מכל הגילאים והתרבויות. טכנולוגיות מתקדמות ביותר, כולל אפקטים קוליים מרהיבים, תאורה דינמית ואנימטוריקה מתוחכמת, משחזרות סביבות פרה-היסטוריות באופן ריאליסטי ומעמיקות את ההיבט החינוכי, במיוחד עבור הקהל הצעיר המחפש חוויה חושית מלאה. הקול של הדינוזורים, הרעש של הצעדות והאור המהבהב משקפים את העוצמה של העידן הקדום, ומזמינים את המבקר לצלול לתוך עולם שבו המדע פוגש את הפנטזיה. המבקרים זוכים ליהנות ממבחר רחב של רכבות הרים מרגשות, משחקים אינטראקטיביים ופעילויות מתאימות לכל קבוצות הגיל, המשלבות במדויק למידה והרפתקה באיזון מושלם. בנוסף, הפארק משמש כמרכז חינוכי פרקטי לסטודנטים לביולוגיה, קבוצות טיול חינוכיות וביקורי שדה, הודות לתכנון המוקפד שלו ולשיטת ניהול מודרנית וחדשנית. במתקנים המדעיים ניתן להתנסות בחקר פוסילים, ללמוד על תהליכי אבולוציה ולהבין את חשיבות השימור של המינים אקסטינקט. הצוות המקצועי של הפארק מציע סדנאות והדרכות שמעמיקות את הידע של המבקרים ומחברות בין תיאוריה לפרקטיקה בשטח. כך, העיר האוניברסלית של הדינוזורים בצ'אנגצ'ו מציגה בצורה מוחשית איך פארק שעשועים יכול להפוך במקביל למרכז למידה אמיתי וליעד תיירותי מוביל, המשכה מושכת קהל בינלאומי והופכת את החוויה לא רק למרתקת, אלא גם לחינוכית, מעוררת סקרנות ומעוררת השראה לדורות הבאים. באזור ההר המזרחי של טיבט נמצא אגם במוזונג. אגם מים מתוקים בעל גוון טורקיז מרהיב, המשתרע על פני שטח של כ-15.5 קילומטרים רבועים, ומוקף בפסגות משופרות ביער, היוצרות נוף טבעי שמרגש במלואו ובו זמנית שלו. האגם ניצב בגובה של 3,535 מטרים מעל לפני הים, מה שמקנה לאוויר שם קרירות נעימה ומזמינה מטיילים המחפשים בריחה מקצב החיים הסואן בערים אחרות של המדינה. פני המים של אגם במוזונג משקפים את הפסגות המרווחות ואת ענני הלבנה הצפים מעל, ויוצרים תמונת נוף טבעית חיה בעלת פרטים חדים וברורים. עומק הממוצע של המים עומד על 6.1 מטרים, כאשר השקיפות של המים מאפשרת לצפות בקרקעית האגם באזורים רבים, ובכך מדגישה את גוונו הכחול-ירוק המרהיב. המקום אינו רק נקודת נוף פסטורלית, אלא גם עדות ליופי הלא נגע של טיבט, מעורר סקרנות ותחושת חקר בקרב מטיילים מכל קצות תבל. הצמחייה הסובבת את האגם מורכבת מעצים גבוהים, שיחים אלפיים וצמחים ברבריים המסתגלים לתנאי הגובה. באזורים אלה ניתן לשמוע את רשרוש העלים ברוח הקלה ואת קולות הציפורים האפלים שמרקדים מעל המים. השקט המוחלט שנוצר סביב האגם מאפשר למבקרים להרגיש כאילו הם נחשפים לחלק נסתר של העולם, שבו הזמן נעצר והקול של האדם נמסך ברעש הטבעי. בין המבקרים מגיעים גם חוקרים מדעיים המעוניינים לחקור את המערכת האקולוגית הייחודית של האגם, כולל חיי המים המתוקים והאדמה המימית שמקיפה אותו.
התצפיות מצביעות על כך שהשקיפות המדהימה של המים מאפשרת לחקור את המיקרואורגניזמים והצמחים התת-ימיים, דבר שמספק חידוד נוסף למעמד האקולוגי של האזור.